אנחנו נמצאים בזמן עם כל כך הרבה אינפורמציה, עם כל כך הרבה ראשי רקע, עם כל כך הרבה חדשות, עם כל כך הרבה טכנולוגיה, עם כל כך הרבה וירוסים, עם כל כך הרבה ידיעות שמקיפות אותנו כל יום ויום. ודווקא בגלל זה, וזה אגב לא הולך להיות פחות מזה, זה הולך להיות יותר מזה, והקצב של החיים הולך להיות אפילו עוד יותר גדול. דווקא בגלל זה, ודווקא בזכות זה, אפילו אפשר להגיד, חשוב מאוד מאוד שנלמד איך להתנהל בתוך כל שפע המידע הזה, כל שפע האינפורמציה הזאת, כל שפע הרעשים האלה שמקיפים את התודעה שלנו כל יום, את הרגשות שלנו כל יום, את הגוף שלנו כל יום, ונמצא ונפלס את הדרך שלנו האינטואיטיבית בתוך כל זה, ונלמד להקשיב לקול האותנטי, למצפן הפנימי הזה בתוכנו, ששם, בהקשבה לכל הזה, אנחנו מצליחים להיות באמת באמת בנוכחות, באמת באמת ברגע הזה. אז איך אפשר לעשות את זה? מה בפועל קורה כאן בעולם, ואיך אנחנו יכולים לחיות בתוך החיים האלה, בקצב המטורף הזה, תוך כדי שאנחנו כן קשובים לקצב שלנו, לקולות הפנימיים שלנו, ונמצאים בנוכחות מלאה, עם האנשים שחשובים לנו בחיים, עם בני המשפחה שלנו, עם הילדים למי שיש, עם בני הזוג ועם עצמנו. איך עושים את זה? אז דבר ראשון, הנשימה הזאת שלקחתי זה דבר מאוד מאוד חשוב, ובכל התכנים כאן בערוץ אתם יכולים לראות, מדברת, אותי מדברת בעצם על הנשימה וכמה זה חשוב בשביל נוכחות מלאה. וזה רק צעד אחד של המטבע, כי בעצם בשביל להצליח לנטרל את עצמנו מכל הסביבה החיצונית הזאת, לפעמים צריך לעשות ממש צעדים פרקטיים מאוד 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 ומבוססים. מה הכוונה שלי? אחד הדברים שאני עושה, זה אני ממש לוקחת את הטלפון שלי, אני כרגע מצלמת איתו את הסרטון, אז אני לא מראה לכם, כמו שאני מראה כאן הרבה פעמים בקליניקה, אני לוקחת ומחבא את הטלפון, לכמה שעות טובות ביום, ממש לפעמים לשעה, לפעמים לשעתיים, לפעמים אפילו לשלוש שעות מתוך היום שלי, הטלפון שלי פשוט קבוי, ממש באמצע היום, לא רק בלילה. והסיבה היא מאוד מאוד מנטלית אפילו, תפיסתית, כי ברגע שאני מחבא את הטלפון שלי, אני כמו מודיעה לכל העולם ולעצמי קודם כל, שאני לוקחת הפסקה. אני בהפסקה עם מהאותות החיצוניים, אני בהתכנסות פנימה, אני בהתכנסות עם עצמי, אני בהתכנסות עם הבית שלי, אני בהתכנסות עם הגוף שלי, עם המשפחה שלי, עם הנשימה שלי, אוקיי? אני בנוכחות מלאה למה שקורה אצלי כרגע בפנים. והרבה פעמים אנחנו בסוג של בריחה מתוך המקום הזה, כי בעולם החיצון כביכול יש הרבה יותר פידבק, כן? בכל הרשתות החברתיות ובשיחות שלנו עם האנשים. אנחנו סוג של מקבלים הכרה כזאת של מי אנחנו ועד כמה מה שאנחנו עושים זה טוב. ואנחנו מקבלים סוג של לגיטימציה כזאת לקיום שלנו. מה שהרבה יותר מורכב לקבל כשאנחנו נמצאים עם עצמנו. הלגיטימציה מגיעה מבפנים, וזה באמת שריר שכדאי לנו לפתח, להביא את עצמנו למצב שאנחנו מביאים לעצמנו אישור פנימי, אישי, על מה שאנחנו עושים, ולא מביאים את האישור הזה מבחוץ. אוקיי? כמובן את כל זה אפשר ללמוד, וכדאי בשביל להיות באמת בהקשבה למי שאנחנו, ולא לקולות החיצוניים. הדבר הבא שאני אוהבת לעשות, חוץ מלחבות את הטלפון שלי, זה בעצם לעשות מה שנקרא power nap, שזה סוג של התנחתה כזאת באמצע היום. זה יכול להיות 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה לפעמים יש לי באותו יום את הזמן, ואני פשוט נכנסת לחדר, סוגרת את התריסים של החלונות, ואחרי זה גם את התריסים של העיניים שלי, ועוצמת עיניים, פשוט מקבלת סוג של התנחתה הזאת לכל המערכת שלי, תת המודע שלי נח, המחשבות שלי המודעות נחות, הגוף שלי נח, הנפש שלי נחה. כל המערכת שלי בסוג של הפסקה כזאת, ובהתכנסות פנימה, והחושך הזה עוזר לי גם עם השעה עכשיו 2 בצהריים או 3 בצהריים, לעשות סוג של פאוז כזה לכל מה שקורה בחוץ, והתכנסות פנימה.
סוג של הטענה פנימית כזאת. כשאני קמה מתוך הפאוור נאפ הזה, שזה סוג של תנומת יום כזאת, אני קמה כאילו התעוררתי בבוקר, יש לי הרבה מאוד כוחות, אני בהקשבה מלאה לכל מה שקורה מסביבי, אני מקבלת את החיוניות שלי בחזרה, את הערנות שלי, אני הרבה יותר בפוקוס על הדברים שאני רוצה לעשות באותו היום. אני ברעיונות חדשים שצצים לי, פתאום דברים ששכחתי והם כן חשובים, צפים. וכמו האוברלואוד של האינפורמציה מתנקה ממני. זה סוג של ניקוי כזה מכל עודף האינפורמציה. אני סוג של מייצרת לעצמי בועה כזאת. וכן, כדי לעשות את זה אנחנו צריכים להאמין שזה מגיע לנו. כדי לעשות את זה אנחנו צריכים להאמין שכשאני עושה את זה עם עצמי, זה מחזיר אותי בכוחות הרבה יותר מחודשים לכל מי שבא איתי במגע, למשפחה שלי, לבני זוג, לעמיתים לעבודה, ללקוחות שלנו. זאת אומרת, היוליה שיוצאת אחרי תנומה כזאת, היא הרבה יותר פנויה לעולם החיצוני, הרבה יותר ממה שהיא הייתה מקודם. כי יש לנו סוג של קיבולת שאנחנו מגיעים אליה, כמה מידע אנחנו יכולים לספוג. אני חושבת שהקורונה הזאת הראתה לנו יפה מאוד שצורת העבודה הקודמת כבר לא עובדת. 8 שעות או 9 שעות ברצף, או יש כאלה שעובדים 10 או 12 שעות ברציפות, זה כבר לא כל כך אופטימלי, לא למוח שלנו, לא לתפקוד של הגוף שלנו, לא לכמה אנחנו באמת מסוגלים להכיל ולהפיק עבודה ותועלת. יש גבול כמה אנחנו יכולים כמו לייצר מתוך עצמנו בפרק זמן שהוא מסוים, כן? זה, יש לנו, זאת אומרת, מצד אחד יש לנו אינסוף כוחות, מצד שני הכוחות הם מוגבלים והאינסוף מגיע כשאנחנו יודעים איך לנהל אותם בצורה מאוד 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 אופטימלית, אוקיי? כל אחד אגב יצטרך את הפאוור נאפ הזה בשלב אחר ביום. יש כאלה שעושים את זה באוטו, במעבר מהעבודה לעולם המשפחה. יש כאלה שעושים את זה תוך כדי העבודה. יש כאלה ממש מניחים מזרון ופשוט נחים, מחשיכים את הכל ועושים את זה בצורה קבוצתית. יש כאלה שעושים את זה בבית, כשהם נמצאים בבית. יש כאלה שעושים את זה אם הם עובדים בקליניקה. אני עושה את זה לפעמים גם כאן בקליניקה. בין הטיפולים, פשוט מחשיכה את הכל ונחה לי. ונטענת מחדש, אוקיי? אז זה עוד כלי מאוד מאוד חשוב, לעשות הטענה כזאת ולעשות כמו ניטרול של כל רעשי הרקע, אוקיי? מאוד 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 חשוב. דבר נוסף שמאוד עוזר לי, זה בעצם חיבור לטבע. אתם בטח שומעים אותי כבר הרבה מדברת על זה כאן, ואני אחזור על זה בכל מיני וריאציות, כי חשוב לתת דוגמה מכמה כיוונים, ובעצם על ידי זה, זה מאפשר לכם כמו ללכת ולנסות את זה בעצמכם. אז מה שעוזר לי כמו להוריד את האנרגיה מהאזור של המחשבות ועודף האינפורמציה אל האדמה, זה קרקוע, זה להוריד נעליים. לרוב אני עושה את זה כשאני נמצאת בפארק עם הילדים. אני פשוט, לא משנה אם זה חורף, קיץ, אביב, סתיו, כל עונה, מורידה את הגרביים, מורידה נעליים, ופשוט הולכת יחפה על הקרקע, על הדשא, על האדמה. לפעמים זה לא עם הילדים, לפעמים אני לוקחת את עצמי ממש ממש לטבע, לאיזה שמורת טבע, ליער, לים, לחול, ופשוט מניחה את כפות הרגליים שלי על האדמה ומבקשת. אני מבקשת שכל עודף האינפורמציה ירד ממני אל תוך האדמה. אני מבקשת מהאדמה שתיקח ממני את כל מה שלא שייך אליי, את כל המידעים, את כל החששות, את כל החרדות, את כל הפחדים, את כל העצבות והדכדוך והאנרגיה הנמוכה הזאת שהיא לא שייכת אליי, זאת אומרת, לא רק אליי, גם בי יש את זה, כן? אבל בוא נגיד שמבחוץ הרבה פעמים אנחנו מוקפים בכל כך הרבה אובר אינפורמציה, במיוחד באתרי החדשות, הם מעצימים ומקצינים כל דבר, בין אם זה מקרים שקשורים לאלימות, אז הכל מועצם שם, או מקרים שקשורים לפוליטיקה, אז הם לוקחים את זה מאוד מאוד לקצה, אני מבינה שהם רוצים ככה לעורר את מה שנקרא גוף הרגש שלנו, שנרגיש, שנחווה, שכן, נתעורר קצת להרגיש, אבל האמת היא שאנחנו לא צריכים להרגיש דברים בקצה, כדי באמת להרגיש אותם. אין צורך להגיע לקצה, ואני אישית מגלגלת ואני רואה את עיקרי החדשות, לפעמים אפילו בלי הסאונד בשביל לדעת מה קורה שם, כי אני לא רוצה להיות יותר מדי מעורבת רגשית עם משהו
יש מאחורי איזה מחשבה, למה רוצים לעשות את זה דווקא בצורה כזאת, ולאיזה רגשות נוספים רוצים להכניס אותנו. אז אני לא בסרט הזה, אבל בוא נגיד שאני לא לגמרי חיה מחוץ לחיים האלה, זה כי אני יכול להשפיע עליי, במיוחד מקרים שקורים לילדים, לבני נוער, זה מאוד ככה נוגע. כן? ולכן אני רוצה אינפורמציה שהיא עודפת, שהיא לא מחוברת אליי ישירות, אני רוצה להוריד אותה לקרקע, להחזיר אותה לטבע. הטבע יודע לעשות התמרה, האדמה יודעת לעשות התמרה ולהוריד את זה כמו, תחשבו על מטען עודף, שפשוט יורד למטה. אז הטבע מאוד יכול לעזור לנו. גם המים בטבע, כשאני מרגישה באוברלוד, אני נכנסת לים, לפעמים זה רק עם הרגליים, לפעמים ממש עוטפת את הפנים, עושה כמה קפיצות, ניורים, שקשוקים, ולפעמים תובלת במים גם בחורף, כן, כן. הטבילה במים עם מלח מאוד מאוד עוזרת, היא עושה סוג של רענון לאנרגיה שלנו, מנקה אנרגיה שלילית שלא מטעינה אותנו ומאפשרת לנו להיטען מחדש. אז דיברנו כאן על כמה דברים, כמה טכניקות של ריפוי בטבע שמאוד מאוד עוזרות לנו ככה לנער את עצמנו מהאינפורמציה העודפת, והדבר מביא אותי לשלב הבא, שזה באמת הניעורים והשקשוקים. תראו, הגוף שלנו הוא סופג מידע, גם אם נדמה לנו שלא, גם אם נדמה לנו שהכל זה בראש, אומרים הכל זה בראש, הכל זה מחשבות, אז יש הרבה בראש, אבל הרבה קורה גם ברגש, והרבה קורה גם בגוף שלנו, אוקיי? הגוף שלנו זה סוג של מכונה כזאת עם מופלאה מדהימה, שסופגת אינפורמציה אליה. ואם אנחנו מרגישים שספגנו יותר מדי, ואנחנו רוצים כמו לשחרר את זה מאיתנו, כמו סוג של, כמו שאמרתי, מטען עודף, אז שקשוקים וניעורים וקפיצות במקום, ותנועות כאלה שלמעלה ולמטה ולצדדים, יכולים ממש ממש לנער מאיתנו אינפורמציה עודפת. הגוף שלנו מאוד מאוד תלוי בנו, עד כמה אנחנו באמת נותנים לו את המעטפת הזאת שבה הוא יכול להרגיש בטוח. כי אם הוא לא מרגיש בטוח, אז מכאן מגיעות הרבה מאוד חרדות, מה שזה בעצם זה פחדים קטנים שהתחילו, חששות שעברו לפחדים, שעברו לחרדה. זה בעצם אותו פחד שלא קיבל מענה. ומענה יכול להיות בלתת פשוט את השקשוק הזה, את הניעור הזה, ולהזיז את האנרגיה. כל הפחדים זאת אנרגיה, הכל זה אנרגיה, רגשות זאת אנרגיה. אם אנחנו יודעים איך להניע את האנרגיה הזאת, אנחנו מאפשרים לה לזרום בצורה הרבה יותר חופשית במערכת שלנו, ולא להישאר במקומות כלואים. אוקיי, אז הניעור והשקשוק הזה על בסיס יומי, אני עושה את זה לטרמפולינה. אני ממליצה לכם לעשות את זה גם על טרמפולינה, או פשוט לקפוץ במקום, לרקוד, לשים מוזיקה של ריקוד מקפיץ כזה. אני עושה את זה גם על בסיס יומי. עם מוזיקה זה עוד יותר כיף, כי זה מכניס לכם וייב חדש ומרענן לתוך המערכת שלכם, וכמו מפקס אתכם על מה שאתם כן רוצים להיות בו, ולא מה שאתם לא רוצים להיות בו. יש עוד כמה כלים, אבל זה ככה בינתיים. תראו מה אתם יכולים לקחת על החיים שלכם ממה שדיברתי. אני כן רוצה לתת חשיבות לדבר הזה של להיות רגע בתוך כמו קקון כזה שלנו, בתוך הבועה הזאת שלנו. זה לא ניתוק. זה לא לחיות על הירח. זה רגע למצוא את השקט הזה בתוכנו, והוא קיים. למצוא את הרגשת אני חוזרת הביתה, אני חוזר הביתה. ומתוך השקט הזה שאנחנו מייצרים לעצמנו, ושוב, זה יכול להיות 5-10 דקות, רבע שעה ביום, זה לא צריך להיות שעות על גבי שעות, אבל כן ההתכנסות הזאת, במיוחד בימים הקדושים יותר שלנו, היא סופר סופר חשובה, בשביל שנוכל לשמוע באמת את מה שהלב שלנו רוצה, בשביל שנוכל לשמוע באמת את מה שאנשים אומרים לנו, להיות באמת בהקשבה, בנוכחות מלאה עם בני המשפחה שלנו, עם הלקוחות שלנו, עם עצמנו כמובן. והנה כאן, שמעתי בזמן אמת את הרעש הזה, כן, היה כאן צפצוף, כי עושים כאן עבודות בכביש. ואני רוצה לתאר לכם מה בעצם הרגשתי, מדברת כאן על הרעשים, כן. אז תוך שנייה זה הכניס את הגוף שלי לסוג של כזה קיבוץ.
ושמעתי כזה כמו, הנה אתם שומעים, שמעתי כמו הפרעה להלך המסר שאני רוצה להעביר לכם. פתאום בא משהו מבחוץ שכמו, היה לי איזה וייב, אני רוצה להעביר אותו, ופתאום משהו בא ומסיט אותי מזה. אז כל החיים שלנו, אנחנו נמצאים בסוג של רעשי רקע כאלה, ואנחנו מוסכים. וזה לא קורה בכוונה, זה קורה כי אנחנו חיים בעולם שבכל רגע נתון יש לנו אינטראקציה וקשר עם עוד גורמים. והנה אנחנו, לא יודעת אם אתם שומעים את הרעשים האלה, אבל כאן עושים כרגע עבודות בכביש, וכל הטיפולים שלי היום הם ב... אני ככה רואה איך דווקא לפעמים הרעשים האלה, הדפיקות שקורות שם, מניעות אותי להביא מתוכי משהו חדש. למשל, היה כאן איזה רעש מבחוץ שפתאום ככה היה יותר כמו, הזכיר לי רעש של טוף, ואני עשיתי עם אחת המטופלות שלי כזה טיפוף, אני אדגים לכם את זה פה, שזה כמו הכניס אותנו קצת יותר למוד פנימי. אני כן אעשה לכם את זה כאן בזמן אמת, כי פשוט הרעש הפנימי שלי, אני רוצה שהוא יהיה יותר דומיננטי מהרעשים שבאים מבחוץ. לפעמים הרעשים שבאים מבחוץ יש להם תפקיד, ואני כן רוצה להכניס אותם אליי, אז כאן אני רגע נותנת לכם דוגמה איך לא להתרגש ממה שקורה בחוץ, איך לקחת את זה לתוך העולם שלכם. חזרנו. אז כן, זה עוד אחד מהכלים שלי, ככה, שרצה להיות כאן בשידור. אנחנו יכולים לשלוט במה שקורה בחוץ במידה מאוד מסוימת, כלומר, אנחנו מאוד יכולים להשפיע על החיצוניות. מאוד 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 אני מאמינה בזה. וכן, יש מצבים שבהם אנחנו צריכים פשוט לקבל את מה שקורה שם, ולראות איך בתוך זה אנחנו מתנהלים בצורה הכי אופטימלית, ככה עם מה שאנחנו רוצים להביא לתוכנו, מתוכנו החוצה. אז גם זה מצבים שיכולים שיקרו לכם, ואתם תרצו ככה לחזור יותר פנימה ולהביא את הטון שלכם, שהוא זה שישפיע. שוב, המציאות החיצונית היא לטובתנו העליונה ביותר תמיד, אבל יש פעמים שבהם העומס שאנחנו חווים, הוא לא מאפשר לנו בעצם להביא את הבסט מתוכנו, להוציא מתוכנו את הטוב שבנו. ובשביל זה חשוב מאוד שניקח כאלה הפסקות במשך היום, נעזור בעצם לגוף שלנו להיות במצב יותר שלב, יותר רגוע, נבוא אל היקרים שלנו ממצב יותר נינוח, אל הלקוחות שלנו, אל העיסוקים שלנו, וככה נוכל להרגיש פנויים יותר לאהבה שמבקשת להיות בחיים שלנו. כי תכלס, בשביל זה אנחנו פה, להרגיש את האהבה הזאת, לתת לה להיכנס לתוך הגוף שלנו, ללב שלנו, למרחב שלנו, ובשביל להרגיש את זה, חשוב שנהיה רגועים ונינוחים וקשובים ללב שלנו ולקצב הטבעי שלנו. אז מאחלת לכם שתממשו משהו מתוך מה שדיברתי כאן. אני אשמח לשמוע שיתופים שלכם, מה אהבתם מתוך הדרכים שלי כאן שהבאתי, ומה עוזר לכם לחזור לשקט שלכם, מה עוזר לכם להרגיע את הסערה החיצונית ולהיכנס יותר למקום הפנימי השלב שלכם. אני מאחלת לכם ים של שקט, ים של אהבה, ים של אנרגיה נפלאה בחיים שלכם, ומאמינה בכם שתצליחו.